43, בואו, שתיפה לתמונה ביחד. אין, יש לנו תמונה ביחד. רואים אותנו? זה בווידאו? מוכנים? אם תיכנסו, אבל טיפה לפני, ואז פשוט המילים, נדע. כן. הם צריכים ממש לרוץ מהר, זהו. תתחילו ללכת, תגיד לכם מתי אתם נכנסים. אופי, אתה יכול להחזיק את זה הפוך, לא? שלא נוח. בדיוק, יותר מצחיק גם. אופי, תלך קצת, אני אגיד לכם מתי אתה נכנס, אולי אתם עוד איזה מטר. זהו, טוב. תלך עוד קצת. אולי תתחלפו. צעד אחורה. אופי, אולי אתה תהיה מאחורה? מה ההבדל? ודני, נראה מקדימה? לא, לא משנה. לא משנה? לא משנה. טוב. אוקיי, אתם מוכנים? רגע, אל תתחיל עוד לרוץ, רק שדרור מתחיל לשיר. כן, תגיד לי מתי. רגע, תודה לי. תראה, אנחנו מורידים את הספה למתיישב, ומה אנחנו עושים? אתם ממשיכים ללכת ישר, לא? תאפי, הם ממשיכים ללכת לצד שני, לא? אתם עומדים מהצדדים שלו. בונדי, אתה מפרים. אולי להתמתח? מה אתה אומר? בטח. רשום, רשום בהוראות. באמת, רשום. מה אתה? רגע.